חוגגים אירוע, יום הולדת, בת מצווה, מחפשים הפעלה אמיתית שבאמת תעצים את ילדיכם. אני קרן אור, ושליחותי בעולם היא לגלות לילדיכם ולכל חבריהם את האוצרות שנמצאים בתוכם. אם זה טוב לב, יצירתיות, חוש הומור, אומץ, רגישות. לכל ילד הייחודיות שלו. הצוות שלי ואני נבנה הצגה שמתארת את תכונות האופי של ילדיכם, ונציג אותה לכל המשתתפים. כך מעלותיהם ייחשפו לעיני כולם, דבר שיעצים את ביטחונם העצמי וערכם בעולם. כל שנותר הוא להשאיר עכשיו שם וטלפון בטופס למטה. נתראה בשמחות. Created using Powtoon.